سهرتو على ربيع حيم بنتو. ما أدام أبولي ما تسافش بدو يا خميك بداي أدام لك يا وز خوت جدودو. ברשות מוריי ורבותיי, אני מקווה שאתם מרגישים טוב. השעה אצלנו זה 5 בבוקר, ופרשת השבוע היא פרשה שמדברת הרבה על עשיית העגל, ויש הרבה הרבה מה לדבר על הפרשה הזאת, שהיא לכאורה פרשה קשה מאוד. חז"ל אומרים שעד היום הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו את חטא העגל, אבל אין לך דור שאין בו עונש מחטא העגל, כי לכאורה בחטא העגל כל עם ישראל היו שותפים בו, והעוני שלו היה כל כך גדול על כדי כך שהיה צריך שהקדוש ברוך הוא באמת יעשה מחילה גדולה, וכתוצאה מהמחילה הזאת צריך הקדוש ברוך הוא להעניש כל דור ודור שהם ראויים. אבל לפני כן אנחנו רבותיי נתחיל לתאר לעצמנו, כמו שאני אוהב לתאר, אני אוהב לדמיין, ואני מדמיין לעצמי עם ישראל במדבר יושבים, מחכים למשה רבינו. לפני כמה זמן ראו את המתן תורה, לפני כמה זמן חיו את 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא המצרים במצרים, ראו אותות מופתים, ראו שרו של מצרים נכנע, ראו את פרעו איך שהוא נכנע ואיך שהוא צעק בים, מי כמוך בא אלי מהשם. גם ערב רב ראו את זה, אותם מצרים שהתגיירו ראו שאין בעבוד הזרה כלום. הרי אפילו פרעו מלך מצרים שכל כך עמד מול הקדוש ברוך הוא, את המכות שקיבל שכנעו אותו ונתנו לו להבין שאין, שיש רק אין עוד מלבדו. חז"ל אומרים שעם ישראל אמרו זה אלי ואנביאו. מצד אחד פרעה אומר מי כמוך בא אלי מהשם, מצד אחר זכו בני ישראל וראו עד שאמרו זה אלי ואנביאו. הם ממש ראו, חוץ מכל מה שראו, ראו דבר שאף אחד לא ראה, זה ראתה שפחה בים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. רבותיי, השאלה עולה מאליה, איך אפשר לדור כזה לעשות את העגל ולהגיד אלה אלוהיך ישראל? איך אפשר להבין דבר כזה? מצד אחר רבותיי, אני מתאר לעצמי שאחרי מתן תורה, שבני ישראל קיבלו את התורה וגם כן שמה ראו הרבה דברים, ראו, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא פתח להם שערי שמיים כדי להראות להם שיש רק הוא, אין עוד מלבדו. כמה מאות אלפי מיליונים של מלאכים ירדו ושמו להם 2 כתרים על הראש שלהם. הגיעו למצב איום ונורא. משה רבינו אומר להם שהוא עולה לשמיים להוריד את התורה. אומר להם משה רבינו, הנה חור, הנה אהרון, הנה הזקנים, יש לכם בעיה, תבוא אליהם. כמובן שיהושע בן נון הוא הלך עם משה רבינו וחיכה למשה רבינו בהר סיני עד שירד. אני רבותיי מתאר לעצמי ומדמיין לעצמי, משה רבינו נכנס בתוך האש, עם ישראל רואים אותו נכנס בתוך האש, אחר כך לא רואים אותו יותר, התחילו לספור 40 יום, בסדר, משה רבינו יושב ולומד תורה עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מלמד לו תורה בפלא פלאים. בני ישראל טעו בחשבון והחליטו לעשות עבודה זרה. מנהיג
במקום משה רבינו, לא מנהיג בן אדם, מנהיג שהם רוצים, מנהיג כמו שהם רוצים. חור לא מתאים להם, אהרון לא מתאים להם, הם רוצים אחד שיתאים לפי הדעות שלהם. וזה, לכן עשו מעשה ידי זהב. עשו אחד שיעשו ממנו מה שהם רוצים, וככה. רבותיי, אני רואה ואני מדמיין איך שמשה רבינו יושב ולומד תורה ופלא פלאים. אני לא מבין. מדוע הקדוש ברוך הוא לא מפסיק את משה? ויגיד לו, משה, תעצור, לך רד לפני שבני ישראל יעשו את העגל, ואחר כך תבוא ונמשיך, כי עכשיו יש בעיה, יש טעות של כמה שעות והם טועים. רבותיי, את זה לא ראינו. לא ראינו משה רבינו, לא ראינו הקדוש ברוך הוא מזהיר את משה רבינו. לא רואים. וזה רבותיי פלא פלאים שמשה הקדוש ברוך הוא יודע איזה הרס יהיה עכשיו בגלל הערב רב שקיבל משה רבינו. אז שף תגיד למשה, משה, אלה הערב רב שקיבלת, תראה מה רוצים לעשות, מי תראה את זה, תפסיק אותם. לא ראינו דבר כזה, לא ראינו. ורבותיי, אני מתפלא רבותיי, החטא העגל נשאר ממש לדורי דורות. רבותיי, בואו נעשה, נתאר לעצמנו. אתם רואים ילד קטן, אתם גרים נגיד בקומה עשירית, או קומה חמישית, או שישית, או אפילו קומה ראשונה. אתם רואים את הבן הקטן, לוקח כיסא, ועולה לחלון. מה אתם תעשו? תתנו לו לעלות לחלון? אתם יודעים שהוא הילד יהיה בסכנה, הוא יודע מה הוא עושה. אז אני מתפלא רבותיי, הקדוש ברוך הוא רואה את עם ישראל בסכנה רוחנית גדולה, וזה עלול להיות לדורי דורות. רבותיי, שמשה רבינו, שהקדוש ברוך הוא יגיד למשה רבינו, משה, עם ישראל עכשיו בסכנה גדולה, לך תפסיק אותם. רבותיי, אני מתפלא רבותיי, איך כמעט כל בני ישראל, ממש, כולם שותפים בחטא העגל, עובדה ששתיקה כהודעה, עובדה שלא אמרו כלום, אז זה כמו שהם מודים. וחוץ מזה, הייתה הצגה טובה כשיצא העגל. בהתחלה עם ישראל היו צוחקים ערב רב, פתאום רואים עגל יוצא ומרקד ומדבר ואוכל, אז התלהבו בזה. אז זה היה חטא, באמת חטא כל עם ישראל, שכאילו נהנו מזה. רבותיי, השאלה האחרונה שיש לי, מדוע הקדוש ברוך הוא לא יעניש את הערב רב פעם ולתמיד? ראינו רבותיי בתורה כמה פעמים הערב רב עושים דברים כוערים. היו האספסוף שבהם שהיו מקצה, היו, לא היה להם מקום, היו בסוף המחנה, שהקדוש ברוך הוא התפטר ממנם. אלה עושים בעיות, שהתפטר ממנה פעם ולתמיד. טוב, משה רבינו טעה, רצה להכניס אותם תחת השכינה, כנפי השכינה, תראי כמה מה גרמו, שהתפטל ממנה פעם ולתמיד. מה אנחנו צריכים גואלי נפש כאלה? רבותיי, אלה השאלות שהיה לי לשאול. והשאלה האחרונה רבותיי שהייתה לי, מה הקשר בפרשת כי תשא שמדברים על התורה המקדימה לדבר לנו על מחצית השקל, ואחר כך התורה מדברת לנו על החץ של העגל? מהו הקשר בין אלה השני נושאים חשובים? או שהתורה תתחיל לדבר, לא יודע, בחטא העגל, אבל אם התורה התחילה לדבר בפרשת שקלים, בפרשת חטא העגל, בפרשה הזאת בוודאי שזה, יש לזה חשיבות ומשמעות. אלה רבותיי הדברים שאנחנו צריכים להבין. רבותיי, כדי לתרץ את כל אלה הקושות, השאלות, אנחנו רבותיי צריכים לדעת לדבר הזה. אני רבותיי, כמו שאתם יודעים, אני אוהב לרדת לעומק הדברים, להבין את תוכן הדברים. אני לא סתם בא, יושב ולומד וקורא סיפורים. אני תמיד מזכיר לכם את הסיפור, את מה שאומר הזוהר הקדוש, שעם ישראל, כל הסיפורים שהתורה כותבת ורוד והמצוות שהתורה מדברית עליהם, זה עצות. זה עצות. אני רוצה סתם להגיד לכם משהו. שאם האדם, תסלחו לי שאני רוצה להגיד לכם את זה,
تو رابطه عد كما ادم هو حوشش ببني ادم شي ادم مزمن اتزي شوفت وشوتر بتقوم ادم مفحد רבותיי, נתאר לעצמנו והיה בה, היו מסעד הדתות. למקום. אתם רואים טלפונים, מפעילים טלפונים, וכל אחד ואחד רץ, כדי שבשעה הספירה, המסעד הדתות, המפקח, רואה שכולם פה, פחדים. סך הכל, בשביל כמה שקלים. בשביל כמה שקלים, האדם מוכן לעשות, מיד כל אחד מתקשר לשני, בוא מהר, מהר, איש, המפקח צריך לבות את הדדדן. ותתראו לכם רבותי, היום, היום שהיום התקציבים, יש קיצוצים בתקציבים. היום ממש, הגזרה יותר קשה, היום ממש על כמה שקלים באים, וממש בושה, באים לראות אם יש פה כולם, כל האברכים נמצאים. בשביל כמה שקלים, כמה כל אחד ואחד רץ. רבותיי, אבא נעזוב את המפקח. בוא נדבר על הקדוש ברוך הוא בעצמו. שגם בשמיים יש הזמנים של הסדרים. בשמיים יש גם השמה. בלמטה יש את המסעד הדתות או המכונה או המפקח שעובר לראות. גם בשמיים יש. ממי רבותיי מפחדים יותר? מהמפקח ולא בשמיים. כי לא לשכוח רבותי כמו שומע חפץ חיים. החפץ חיים אומר שהאברכים כשמקבלים משכורת או מקבלים מה שמקבלים זה שאני אני למשל אתמול. ביצתי אתמול אדם ונתן לי בשביל חודשיים. נתן לי חודשיים בשביל אברך. נתן לי $1,000. אז הוא נתן לי את זה לחודשיים. הוא נתן את זה לשני אברכים, או לשלושה אברכים, הוא רוצה שילמדו לעילוי נשמת האבא שלו. אז זאת אומרת רבותיי שהוא, כפי מה שנותנים בכולל, האדם הזה רוצה שיזה לעילוי נשמת האבא שלו. כשמחסרים מהזמן של הכסף שנתן הבן, בשמיים האבא, האבא טוען, יש לו טענות. הבן שלי, מהכסף שלי של ירושה, הוא נתן לרבי דוד פינטו, נתן לו $2,000, שהאברכים ילמדו לעילוי נשמתי, איפה הלימוד? זה רבותיי, זה בשמיים, השם ישמור. הכל סופרים, הכל, תראו רבותיי, אני באתי לכאן, לניו יורק ביום שני. היה איחור במטוס. אז נשארתי בשדה התעופה, הגענו באיחור בלילה לניו יורק. עכשיו, יש שלגים הלילה, ותכן שאני אפספס את המטוס. אז מה אני אגיד? מה אכפת לי? אני אקח את המטוס עכשיו ו... לא, אני לא יכול. למה? כי אם אני אפספס היום, יש לי קבלת קהל היום, כל מה שאני יכול לקבל, זה בשביל הבריחים. אז אני עושה חשבון. אבל מה יהיה? אולי יש שלגים, אין. אתה תצטרך לעבור פה שבת. אז זה בעיה גדולה, אבל מה אני יכול לעשות? אני מגיש, יש לי אחריות. עכשיו זה לא גמרתי. במוצאי שבת אני חייב לטוס לארגנטינה, לכמה ימים. חוזר לצרפת, אחרי 6 ימים, עוד פעם חוזר לניו יורק. ואחר כך חוזר לניו יורק, אחר כך עוד פעם הולך לארגנטינה. רבותיי, יש לי חודשיים של נסיעות של עשרות אלפי קילומטרים. ואני חייב להיות בזמן. בשדה התעופה, בקבלת קהל, בכל מקום ומקום. למה? כי אני צריך להגיש אחריות. וזה רבותיי, כל אחד צריך להגיש אחריות. אחריות בשני דברים. אחריות כלפי שמיים, שמיה, ואחריות גם כלפי האנשים, וכלפי ההנהלה, ואנשים שתורמים בשביל אלה שיושבים ולומדים תורה. בפרט, היום רבותיי, השבוע שעבר, בעיתון ידיעות, שמה מישהו הביא לי את העיתון ביום חמישי שעבר. ושמה כתוב, שמה הביאו תמונה גדולה של אחת הישובות הגדולות בפוניביץ'. ושמה כתוב ששאלו את הראש ישיבה, נו, עם כל הגזרות שיש והקיצוצים שיש, מה מצז בישיבה? אמרו, תיכנסו ותיקחו תמונות. הישיבה מלאה
אפס מקום, אין מקום. אין מקום, יושבים ולומדים תורה. הגזרות, גזרות, ופה יושבים ולומדים תורה. אז רבותיי, לדעתי, זה מה שיכול לבטל את הגזרות. מה שיכול לבטל את הגזרות, זה לא כשהבית המדרש ריק. כשיש גזרות וכולם באים. אבל כשבשבע שם רואים, עם כל הגזרות שיש וחסרים ולא באים בזמן, אז השם אומר, טוב, אז המידת הדין אומרים, אם זה ככה, אז הם לא פחדים. אז שהגזרות יהיו עוד יותר. ולכן רבותיי, באמת צריך הרבה, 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 הרבה להיזהר. אמנם אני מבין, יש בעיות, יש שלום בית, יש הרבה. אבל רבותיי, כל אלה הטענות צריך לשים אותם בצד. למה כשאדם, כשרוצה שתורתו תהיה אומנותו ורוצה ללמוד בכולל, הוא צריך להחליט. מה? הוא צריך להביא בחשבון את כל הטענות. גם אני רבותיי מביא את כל הטענות. אתה יודע, אתם יודעים רבותיי ביום ראשון, המתח שהיה לי ביום שני בבוקר, אתם, אם הייתם, אתם במקומי, אולי אתם הייתם לוקחים, היה לכם איזה התקף לב. ביום ראשון הלכתי לניס. ניס זה איש, הכולל של רב מרגי, תורת חיים, שהם בקשיים של, של חזקת הכולל שלהם. אז הלכתי לשם, לניס, כדי לחזק את הכולל, וברוך השם הייתה הצלחה גדולה. אלא הייתה בעיה קטנה. מה הבעיה? שביום שני בבוקר, אני חייב לקחת את המטוס מניס לפריז, ואז פריז ניו יורק. והתחילה השביתה של המוניות. מה אני אעשה? הייתי בבעיה גדולה. ללכת במכונית מניס לפריז זה 1,000 קילומטר. לא היה אפשרי. אז לא הייתה לי ברירה, אלא לקחת המטוס מניס לפריז, פריז ניו יורק. מה עם השביתה? ירחם השם. לקחתי רבותיי, הייתי יכול להגיד להנהלה של ישיבה של ניס, רבותיי תסלחו לי, אני לא יכול. וזה. כל אחד רואה את האינטרסים שלו. אבל רבותיי, אני ראיתי את האינטרסים של הקדוש ברוך הוא. מה הם האינטרסים של הקדוש ברוך הוא? כמו שדוד, אתה רבי דוד, יש לך מוסדות, ואתה רוצה לחזק אותם, ואתה רוצה שיהיה לך כל מה שאתה רוצה בשבילם, שתדע רבי דוד, גם המוסד של ניס, אמנם הוא לא שלך, הוא של אחרים, אבל תורה אחת היא. והתורה שלומדים במקום שלך, זה אותה תורה שלומדים פה. אם אתה לא מחזיק את זה, אז מה שווה כל מה שאתה מחזיק? אז רבותיי, נשארתי. בבוקר רבותיי, כשלקחנו את הדרך לשדה התעופה, היו פקקים אדירים. ונשאר לנו חצי שעה שהמטוס ימרי. אחר כך הייתי בבעיה של שלום בית. הייתי בהרבה בעיות. אם אני אפספס אותה, תסגי. גם אשתי הייתה צריכה להצטרף אליי. עם הבת שלי מפריז לניו יורק. והייתי פשוט בבעיה גדולה. לא ידעתי מה לעשות. והייתי ממש כולי במתח. ומתפלל להקדוש ברוך הוא. והזכרתי להקדוש ברוך הוא. שאתמול הייתי יכול לא לבוא. ועם כל זאת באתי. אז אתה הקדוש ברוך הוא, אתה עשיתי טובה. חסדי השם כאילו קלו. הגעתי לשדה התעופה. כמה דקות לפני ההמראה ונתנו לי ולמרסיאנו את הזכות לעלות למטוס. אבל עברתי 40 דקות של מתח, 40 דקות שאתם לא יכולים לתאר. האחריות רבותיי, זו האחריות. צריך להגיש אחריות. התירוצים צריך לשים אותם בצד. ודאי, אחריות זה אחריות. צריך רבותיי, מי שיש לו אחריות של לימוד התורה, החזקת התורה, שמירת הסדרים, האחריות צריך להגיש אותה. רבותיי, לדעתי, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אמנם רבותיי, בני ישראל עשו את העגל. שאלנו הרבה שאלות. שאלנו, מה הבעיה? לפני שהתחילו מיד הקדוש ברוך הוא, יגיד למשה, משה, לך רד. ותפסיק אותם. כל השאלות ששאלנו. אלא פשוט רבותיי, הקדוש ברוך הוא העדיף, העדיף לא להגיד כלום. העדיף לתת למשה רבינו שימשיך ללמוד. משה רבינו היה באמצע לימוד, לומד תורה. מצד אחד, ישתו בן אדם שיושב ושקוע בלימוד התורה, בלי לראות מה הולך
פה ושם. מצד אחר, קדוש ברוך הוא, שהוא בורא עולם, שיכול לראות וללמוד תורה, וגם לדעת מה הולך במקום אחר. לא רק במקום, בכל העולם, יודע הכל, כי הוא הבורא עולם. קדוש ברוך הוא אמר, אלה האנשים, אני עכשיו לא רוצה להגיד להם כלום. אחרי כל מה שראו, ראו ניסים ונפלאות, ראו את מעמד הר סיני, ראו כעת ים סוף, ראה את השפחה בים, מה שלא ראה בחזקי בן בוזי, ראו פרעו, צועק ואומר מכמוך הבאי לי מהשם, ראו 10 מכות, ראו את כל מה שראו, ועכשיו הגיעו למצב כזה שהם עושים את העגל, אני לא רוצה להגיד להם כלום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אמר, זהו זה, עד כאן ותו לא. אפשר לומר, זה אנוס וזה אנוס וזה אנוס וזה אנוס, הוא לא יודע, צריך להזהיר. אבל הקדוש ברוך הוא בסוף אמר, לאלה אני רוצה להגיד להם כלום. הם כבר גדולים. רבותיי, עד כמה אפשר תמיד להזהיר אדם רבותיי שרואה איזה בור, לא רואה בור, אז מזהירים אותי שמע בו. אבל הם כל פעם מזהירים אותו, אחר כך אומרים, טוב, הוא לא רוצה להיזהר, שיפול. כבר הוא אדם גדול, פעם הזהרנו אותו, חשבנו, אולי לא צריך להגיד לו. פעם שנייה, שלישית, רביעית, אחר כך זהו זה, צריך לתת לו לגמור. אם צריך ליפול, שיפול. רבותיי, אלה הם הדברים. רבותיי, אני רוצה שתדעו דבר אחד. הזלזול הכי גדול שהקדוש ברוך הוא עשה לעגל, ולאלי שעשו את העגל, זה שראה להם שזה לא כל כך חשוב בשבילו. עד שהקדוש ברוך הוא לא ראה שיש צורך להפסיק את משה, לרדת ולהזהיר אותם. עד שלמד את כל התורה והגיע הזמן לרדת, אז אמר הקדוש ברוך הוא משה רבנו, משה, לך רד כי תשחית עמך. זאת אומרת, זה כבר, העם ישראל יגידו, למה הקדוש ברוך הוא יזהיר אותנו? מה יזהיר? יזהיר אתכם, הרי כבר כמה פעמים יזהיר אתכם. הרי הייתם באמת שעיתם עד שעליתם מזה. מה יש לו להזהיר? אין מה להזהיר. רבותיי, זה מה שהתורה רוצה ללמד לנו. עד כמה רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו אישית. אל תקרוא את הדיבורים שלי ככה. אני רוצה לשאול עוד דבר אחד. היום הרבה כוללים נסגרים. אני אומר לכם, אתמול באחד הראשון שאיפה הייתי, הם סכים איזה ראש כולל של מקום חשוב מאוד, שהוא אמר לי, אז תן לי ברכה שאני אסגור את המקום, את הכולל, שאני לא יכול לי, בזה שאחרי 20 שנה שאני מחזיק אותו, אני כבר לא יכול. רבותיי, דיברתי עם אחד הרבנים הגדולים, שהוא בבני ברק, הקדוש ברוך הוא עד עליי, שבוכה לי בטלפון ביום שני, או יום ראשון, או שני, שאמר לי, רבי דוד, ישיבה תלמוד תורה כל כך חשוב בבני ברק, שכל כך זה כבר 40 שנה שהוא מתפקד, שרוצים לסגור אותו, אין תקציב. ועד כדי כך שהוא אמר לי, שהוא עכשיו רוצה לפרוש, כי זה הבן אדם שהתקשר לי, יש לו גם כן בית ספר, שמיסודו של מרן רב שך, עליו השלום. הוא אומר לי, אני כבר רוצה לחפש עבודה, לעבוד באיזה מקום, כי כבר פה לא משלמים לי בבית ספר הזה, איפה שאני עובד. הוא מנהל הבית ספר. רבותיי, אנחנו רואים, רבותיי, קיצוצים כוללים, גם באשדוד, עומד לזגר כולל גדול של 70 אברכים, ועוד כמה, הוא עולה כבר נסגר השבוע, לא יודע. רואים, רבותיי, היום, צריך היום לתת מוטיבציה. אנחנו רבותיי רואים שאני לא צעיר, אני היום ממש עייף מאוד מאוד מאוד, ואני צריך מוטיבציה. ואם אין לי המוטיבציה הזאת, אז אני, כמו אלה שסוגרים, מאבדים מוטיבציה. אני רק סך הכל רק בן אדם, גם אני, גם לי זה קשה לראות, בני אדם יושבים ולומדים, ולא באים בזמן, ואני צריך להיות בזמן במטוסים ובקבלת קהל, ובשעת פגישות, ואלה לא אכפת להם זה. מפסידים מוטיבציה. רבותיי, שתדעו, יש ישיבה, יש צוות של הישיבה, יש כוללים, יש שאומרים, למה צריך לקצץ במוסדות, רבותיי,
לקצץ במוסדות כדי להחזיק אבריחים, רבותיי, לקצץ במוסדות כדי להחזיק אחרים, מי אומר שמה שמקצצים הם בזכות התורה עומדת ואני מצליח? מי יכול להגיד דבר כזה? רבותיי, מקצצים וסוגרים רק בשעה שאין ברירה. בשעה שאין ברירה. אבל רבותיי, כשיש ברירה, צריך רבותיי להחזיק, ולחד שיבוא על מקומו, יבוא בשלום. רבותיי, מהפרשה הזאת של חטא העגל, יש הרבה עצות, יש הרבה מוסר ללמוד. רבותיי, אני רוצה שתדעו דבר אחד. כוח הביטול התורה, מה יכול לגרום? מה יכול לגרום? היצר שבביטול תורה הוא עד כמה הוא גדול. רבותיי, אני רוצה שתדעו דבר אחד. הקדוש ברוך הוא רצה שבני ישראל ידעו לימוד אחד. לולא השם עוזר לו, אינו יכול לו. אז שאלו שאלה, שהקדוש ברוך הוא ישלח את משה רבינו, יפסיק אותם. לא. הקדוש ברוך הוא רצה שבני ישראל עכשיו יתחילו להבין שכל זמן שישבו ולמדו תורה והם מחכים למשה רבינו, היצרה לא יהיה לו מקום להיכנס. לפתח, אומרים לפתח חטאת רובץ. אבל בשעה שעם ישראל התחילו לשאול שאלות, איפה משה? איי משה? זה כבר, זה היה ביטול תורה. איי משה? זה האיש שיעלה אותנו. זה כבר נחשב לביטול תורה. והביטול תורה הזה, תסתכל רבותיי, בגלל שהקדוש ברוך הוא לא עזר להם מיד אותו רגע, תראה מה קרה להם. תראה רבותיי מה קרה להם. אומרים, זה יהיה חשוב שעם ישראל ידעו. לא עולה השם עוזר לו, אינו יכול לו. תראו רבותיי, דקה אחת, שהקדוש ברוך הוא לא עזר להם, לשלוח להם מיד משה להפסיק אותם מלעשות את העגל, תראה רבותיי מה קרה להם. רבותיי, זה דברים, עד כמה רבותיי, האדם צריך לדעת שהיצרה, כשזה נוגע ללימוד התורה, היצרה חזק מאוד, חזק. רבותיי, היה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, שלמדו לקח. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה שבני ישראל יהיו עצמאים, יגדלו, הם לא ילדים יותר. הגיע הזמן, הגיעו לאן שהגיעו עכשיו. עכשיו כדאי שייתן להם לקחים. עכשיו זהו זה, לא צריך פעם להזיר. זהו, יש גבול עד מתי אפשר להזיר ולהזיר ולהזיר. רבותיי, בנוגע לערב רב, זה למה הקדוש ברוך הוא לא חיסל אותם פעם ולתמיד? רבותיי, ערב רב זה היצרה. היצרה שהוא היה בקרבם. חשוב לדעת רבותיי, כשאדם רוצה ללמוד תורה, או אדם, או אברך שרוצה ללכת לכולל בזמן, ידע שכל הבעיות יברו באותו רגע. היצרה חזק מאוד, וצריך להתגבר עליו. למה לי אין יצרה? על כל מה שאתם יכולים לחשוב, גם לי יש יצרה. אותו יצרה שיש לכל אחד ואחד, גם לי יש יצרה. היצרה יצא חזק מאוד. אבל אני מביא בחשבון שיש יצרה. ואני חייב ללמוד להתגבר עליו. רבותיי, תסתכלו רבותיי, שולמית בת דברי. הבן שלה, הוא איש מצרי. תתארו לכם רבותיי, זה האיש מצרי הזה. הוא האמא שלו יהודיה. אבל הוא בן איש מצרי. תתארו לכם מה התורה כותבת עליו. איך הוא ממש זלזל בלחם הפנים. הוא כלל. ממש, תתארו לכם, והוא האמא שלו יהודיה, והוא איש מצרי. תתארו לכם רבותיי, הערב רב, אלי שהתגיירו, היו כמו, היו מצרים, היו, ממש היו כמו יצרה אצל בני ישראל. אבל בדווקא הקדוש ברוך הוא לא חיסל אותם. למה? כי הם, צריך להתגבר עליהם. זה היצרה, צריך להתגבר עליו. לכן רבותיי, הקדוש ברוך הוא ישאר אותם. עכשיו רבותיי, אנחנו מבינים איך שבני ישראל היו במדבר, ובני ישראל היו צריכים להתמודד עם היצרה. אל תשכחו דבר אחד, באמת, אל תשכחו דבר אחד,
שהקדוש ברוך הוא, כמו שאמרתי לכם מקודם, הקדוש ברוך הוא רצה שבני ישראל, פשוטו כמשמעו, יגיעו למעלה גדולה גדולה. וכשנכניסו לארץ, כתוב שכל דור המדבר, הקדוש ברוך הוא החליף אותו. כל אלה שיצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא החליף אותם. ואת הבנים שלהם שם תחתיהם. והם שזכו להיכנס לארץ הקודש. תתארו לכם רבותיי, הלימוד שאפשר ללמוד בכל הסיפור הזה של העגל, וזה רבותיי איש ער, אז רבותיי אני רוצה שתדעו דבר אחד, למה חטא עונש העגל נשאר עד היום? למה? אלי שעשו את העגל, שקבלו את ה... למה נשאר? רבותיי, כדי שתבין אנחנו נדבר עליו, כדי שנדע שחטא העגל זה לא רק העבודה זרה. חטא העגל זה אדם שאוהב משהו שהוא זר. שהוא זר לעבודת השם. מה זה דבר שהוא זר לעבודת השם? כדורגל. טלפונים. אתמול רבותיי, תאמינו לי רבותיי, הייתי כל כך בהלם. הייתי הרבה בני תורה פה בניו יורק, הרבה אנשים בני תורה. כולם עם האייפון שלהם. השם ישמור. וכמה פעמים אני סתם זורק מילים לאנשים. מה עושה את זה בידיים שלך? זה יש כאלה שאומרים, עם זה יש לי חיים יותר קלים. אחד אומר לי, עם זה אני עובד. אחר אומר לי, זה עם זה. אבל התחלתי להגיד להם, אבל אתם לא מודעים, אתם ודאי מודעים לסכנה שיש בי. מה התשובה שלהם? אנחנו יודעים. אבל מה אפשר לעשות? אז אני אומר להם, אבל זה לא תשובה. מה אפשר לעשות? אפשר לחיות בלי זה. לא, רוצים לחיות קצת בקלות. אבל אני אומר להם, אבל בזה שאתם רוצים לחיות קצת בקלות, הרי אתם רק כופלים את החיים להיות יותר קשים בחיים שלכם. כי אי אפשר שאתם לא תבואו לידי ראייה של דברים אסורים. אי אפשר. אין תשובה לזה. הם לא עונים לי על זה. אין להם תשובה. אין להם תשובה. על זה אין תשובה. אז לי אין להם תשובה. אני לא יכול לעשות להם כלום. אבל מה עם הקדוש ברוך הוא? איזה תשובה יתנו אליה הקדוש ברוך הוא? זה רבותיי, זה חטא העגל. רבותיי, משה רבינו עליו השלום, כשעלה לשמיים, ואמר להם, מי שיש לו דין ומשפט, שיבוא אצל יהושע וחור. אני סתם רוצה לשאול לכם שאלה. איזה דין ומשפט לעם ישראל יהיה? אחרי שזכו לעוד קומה שזכו, יש להם המן יורד מן השמיים. יש להם מזגן, על הנקבות, קור וחם. בגדים לא חסר להם, כסף לא חסר להם, אוכל לא חסר להם. לא יהיה להם בעיה של פרנסה, של גיהוץ בגדים. לא יהיה להם בעיה של ניקוי יבש. או בעיה של קינים, או בעיה של זיעה. דור המדבר לא יזיעו, לא יהיה להם קינים. היו חדשים לבקרים. והיו עומדים מול הר סיני. אני לא מבין. איזה סוג של דין ודברים יהיו להם? מה? אני פשוט לא משמעו. אני לא מבין. מה יכול? מה? בשביל מה בכלל? הרי... יושבים, לומדים תורה, בנחת, שלווה, עד שיבוא משה רבינו, בינתיים עושים חזרה, על כל מה שלמדו, וזהו זה. אני לא מבין מה, איזה עניין של דין ודברים יהיה להם פה ושם, לא יודע. אבל רבותיי, אמנם אולי דין ודברים לא היו, משפט לא היה הכל בסדר, אלא שמשה רבינו ידע שיש לימוד התורה בפרט, הוא יודע שהוא עולה לשמיים להוריד את התורה, יודע שכל מה שנוגע לתורה יש הצערה. אז היצערה הוא ימציא איזה מחלוקת בין שני שכנים. היצערה הוא גדול מאוד. בפרט, נכון, אין להם דין ודברים, אין כלום, אין משפט, הכל חד וחלק. אבל דבר אחד יודע משה רבינו, כשזה נוגע ללימוד התורה, היצערה חזק מאוד. ורבותיי, תתארו לכם,
שהיצר לא הצליח להתגבר עליהם במשך 40 יום. זאת אומרת שבמשך 40 יום לא היה משפט, לא היה דין, לא היה דברים. 40 יום יושבים ולומדים תורה, לחור לא היו בעיות, לאהרון לא היה בעיות, לאף אחד הזקין לא היה בעיות, לא היה כלום. הבעיה התחילה בזה שאחד או שניים או שלושה בני אדם אמרו, הנה, כבר סוף 40 יום, ומשה לא ירד. זה גרם לביטות הרע עצומה. זה, תראה רבותיי, מהביטות הרע הזה ש... אז מיד כל אחד התעורר, כן, אתה צודק, כן, אתה צודק, כן, אתה צודק, וכאן התחיל הביטות הרע הגדול. רבותיי, אותו דבר קורה בבית המדרש. רואים, כולם צועקים, כולם לומדים, ממש בצעוק פפפה, באיזה השקידה, באיזה ממש, באיזה התלהבות. פתאום אחד צוחק, השני מסתכל עליו, רואה אדם צוחק עם השני. מן הסתם, אולי זה סיפור שלמדו בגמרא, פירשו אותו, הוא לא יודע, לא יודע מזה, באיזה צחוק, לא יודע מה, לא יודע על מה בא זה הצחוק. וחכה, השם ישמור, כל אחד מסתכל על השני, ופתאום כולם צוחקים, והשם ישמור, הסכנה יחוור. יכולה להיות גדולה. הרבה יש ללמוד מהפרשה הזאת. הרבה, הרבה, הרבה יש ללמוד. ממש הרבה יש ללמוד. ולכן רבותיי, אני רוצה לסיים בסיפור קטן. שאתם תדעו רבותיי, שהמקומות שלנו, בעיס הקודש ובעולם, הם על שם רבי חיים פינטו, ועל שם אבא עליו השלום. אני רוצה שתדעו, שחס וחלילה, אתם מכירים אותי, אני, תסלחו לי להגיד לכם את זה, בן אדם אחד אמר לי, את נתן לי עקיצה גדולה השבוע הזה, נתן לי עקיצה. כשאמרתי לו, בעת השם, אני שוקל פעם ללכת לארץ. אמר לי, רבי דוד, אולי כדאי לך להישאר בחוץ לארץ, בשביל מה ללכת לארץ? הרי אפילו חסידים אין לך שמה. אלי שאתה חושב, חסישים שלך הם לא באים בזמן. וזה עקץ אותי. ואמר לי, בפרט, באת, הם יודעים שבאת למצוא שיעור, ותראה מה היה. שתקתי ולא עניתי. אבל זה הייתה עקיצה. אבל אמרתי לעצמי, טוב, לא יכלתי לשבת ככה בערב שבת, ושתדעו רבותיי, שאף אחד לא ישכנע אותי לחזור. ולהתקרר. מה שהחזיר אותי להתקרר, זה פשוטו כמשמעו, זה בא, מכיוון שאני רואה שיש כל כך בעיות, אמרתי טוב, צריך, כמו שהקדוש ברוך הוא מעביר על מידותיו, צריך גם כן להיות לומד, להיות עובר על מידותיו. אבל רבותיי, באתי לכאן לניו יורק, וכאן שמעתי סיפור, שכבר פעם סיפרתי אותו לכם, אבל הסיפור הזה, שמעתי אותו השבוע הזה מפי האדם עצמו. הוא סיפר לי ככה. שתדעו רבותיי שהיהודי הזה הוא הבן של איזה אחד שהוא חסיד גדול של אבא. לפני בדיוק 54 שנים, אני הייתי בגיל 10, אולי הייתי קצת יותר. שזה הסיפור קרה. אז הוא התחיל לספר לי שהם תמיד, המשפחה שלו תמיד באים אצל הבעלה ושלו בקזבלנקה. וקרה שבפסח תמיד היו מביאים לאבא את הקמחה דפסחה. כך סיפר לי אתמול שלשום, היו מביאים תמיד לאבא את הקמחה דפסחה. אז אותה שנה לא הביאו את הקמחה דפסחה לאבא. טוב, שתדעו רבותיי שעד כמה אבא היה עני, שהאבא היה צריך גם כן קמחה דפסחה. שאנחנו רבותיי שתדעו, אנחנו, זה רק זכות אבות, ברוך השם אנחנו, יש לנו מוסדות ואנחנו חיים טובים, אבל ההורים שלנו, ואיך שגדלנו אצלנו, בבית היינו עניים גדולים. אני אומר לכם, מה שיש היום אצל בני תורה, מה שיש היום אצל עניים, לנו במרוקו לא היה. היינו עניים,
פעם בשנה אבא קונה לנו בגדים בפסח. זה פעם בשנה. והיינו לובשים את הבגד הזה כל השנה. והבגד שהיינו לובשים בשבת, היינו הופכים אותו ללבוש אותו במשך החול. וככה רבותיי, זה ככה גדלנו, גדלנו בעוני גדול. איפה שמעתם שילדה קטנה בת שנה לתת לה תה ולחם, פתיתות תה ולחם? אחותי הגדולה, זה מה שאמא הייתה נותנת לה, והייתה מסכנת אותה. היא ילדה קטנה, כי חלב לא היה לה, לא היה לנו חלב. רבותיי, הוא סיפר לי שבשבת היו מצחקים במטבח, ונפל עליו הקומקום של המים החמים, ונשרף ממש בגדול. והיה בין חיים בין המוות. לקחו אותו מיד לבית חולים. האמא שלו, מרים מזרחי, מיד רצה אצל אבא בשבת. בינתיים את התינוק לקחו אותו לבית חולים. עכשיו התינוק, שהוא היום אדם גדול בוגר והוא אבא, הוא מספר לי את הסיפור הזה. איך שמרים מזרחי נכנסה לבית, אבא אומר לה, מה שום הבן שלך? איזה רוח הקודש. אמרו לו, רבי משה, הוא בן החיים בן המוות, נפל עליו קומקום של שבת, ועכשיו, כמובן, עכשיו אנחנו בסכנה, הוא בבית חולים, והרופאים לא יודעים מה לעשות, וזה כבר היה מוצאי שבת, רבותיי. אבל כשקרה מקרה, קרה אולי חצי שעה לפני יציאת שבת, או שעה לפני יציאת שבת. אז הבא אמר לה, אבל למה השנה לביתם כמחת פסחה? כתוב, וצדקת עצים ממוות. אז היא אמרה לו, כבוד הרב, תסלחו לנו, שכחנו, הכל פנים. הבא אמר, טוב, עכשיו שבת יצא, יש קומקום של מים חמים של שבת, אבא מילה איזה קומקום קטן במים חיים מגותחים של שבת, ואמר לגברת מזרחי, תלכי עכשיו לבית חולים, והמכונית הייתה מחכה לה בחוץ, ותשפיכי את המים החמים הללו, אבל מהר לפי שזה יתקרר, על הגוף של הבן שלך. אמר לו, כבוד הרב, אבל הוא שרוף. והוא שמו אותו בחדר מיוחד של שריפות גדולות, ואין לו סיכוי לחיות. אבא אמר לה, תעשי מה שאני אומר לך. רק תעשי מה שאני אומר. קחי הקומקום המים החמים הללו, ותעשי מה שאני אומר. יצא מהבית, המכונית מחכה לה, הבית חולים לא היה רחוק מהמקום, במידה כשהגיעו לבית חולים, הקומקום היה מתחם, כי זה דקה. מיד נכנסה לחדר, חדר אטום, סגור, רופאים מסביב, לראות להציל את הילד. מיד היא נכנסה ושופכת עליו את המים החמים. הילד הקטן נקבע, צעק, קם, תפסו את האישה, אמא שלו, כאילו היא משוגעת. אמרה להם, זה רבי משה פינטו שאמר לי, והוא הבטיח לי שהבן יחיה ויקום, הנה הוא קם. רבותיי, מיד רופאים התחילו לראות ניסים גילויים, איך שהמכה שהייתה, השריפה שהייתה טריה, איך שכבר ראו שינוי בגוף. כמובן במרוקו לא תפסו אותה, אבל ראו ניסים ונפלאות. היומיים רואים איך שהתוצאות ממש מעל פי דרך הטבע. לא מבינים, אף אחד לא הבין, גם אם לא הבינו, אף אחד לא מבין. הם בעצמם אמרו להורים בהתחלה, אין לו סיכוי לחיות, כי אז לפני 50 שנה זה לא כמו היום. פעם, היום יש לי, היום יש, אפשר להציל, אני לא יודע אם אפשר או לא אפשר, אבל אז פעם זה היה, התרופה לא התקדמה כמו שהתקדמה היום. אבל רבותיי, אותו בן אדם,
כשיגמל יסיים הסיפור שלו, אמר לי רבי דוד, בוא אני אליך סימן של השריפה שהייתה לי, ומזה תלמד. והראה לי את המקום השרוף, ממש צלקת גדולה בתוך הגוף, ואני רואה שאותה צלקת מושכת את כל ה... אומר לי רבי דוד, לא יאומן ולא תואר שאני עוד חי. אז אחותו, כשהוא סיים מספר לי הסיפור, אחותו אמרה לי, האמא שלי נפטרה, והייתה אוהבת הרבה את רבי משה, והייתה אוהבת הרבה אתכם. וברוך השם, היא עכשיו נפטרה, היא בשמיים, בוודאי שבשמיים היא שמחה היום. עכשיו, למה אני מספר לכם את הסיפור? הבן אדם הזה, שנקבע ונשרף לפני 50 שנה, או קצת יותר מ-50 שנה, התחתן, והוליד בנים ובת, ואותה בת, ברוך השם, התארסה עם הבן שלי יואל, אתמול בלילה. אז למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? תראו את האמונה של האנשים הללו, ההורים של, המחותן של הבן שלי, עד כמה הייתה גדולה, במקום להשלים עם המצב, זהו זה, הבן ימות, הם לא הלכו להתפלל. אז רבותיי, תראו, אם רבותיי, אותו צדיק שהוא ממולכם, רבי משה אהרון פינטו עליו השלום, שהוא אבא שלי עליו השלום, שהוא ממש שוכן שמה ממולכם. תראו רבותיי, הניס הגדול שעשה, האמונה שהייתה לו בהקדוש ברוך הוא, שבמקום להתפלל ולחכות אם התפילה תתקבל או תתקבל, נותן מים חמים לאמא של גברת, של החותן של הבן שלי עכשיו, מים חמים לשפוך על גוף. אתם יודעים רבותיי שזה סכנה, מי שישרוף עשו שמים יגע בו, או מים קרים או חמים. ורבותיי, יצא מזה, והזיווג היה שכאילו, אני לא יודע אם זה ככה או לא ככה, שכאילו רבי משה הבא עליו השם ראה שמהבן הזה שהוא עומד למות תהיה לו בת, והבת הזאת היא תתחתן עם הנכד שלו. אין, אי אפשר להסביר, זה היה נסתרות לשם אלוקינו. אנחנו לא מבין בדברים כאלה, אבל דבר אחד אני מבין, מה שאני מבין הוא עד כמה שכל מי שהוא דבוק בהקדוש ברוך הוא, בתורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא עוזר. ורבותיי, אלה הם הדברים. עד כמה רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו יתחזק וילמד הרבה לפתח חטאת רובץ, בפרט כשזה נוגע לבני תורה. כשזה נוגע לבני תורה, האחריות שלהם היא גדולה מאוד. למה? כי הם נקראים בני תורה. והיצר יודע שכשזה נוגע ללימוד התורה, השטן, היצר הוא גדול מאוד. בגלל שיש להם שם של בני תורה, היצר הוא גדול מאוד. ורבותיי, צריך רבותיי להתחזק, וצריך להתפלל. וכמו שאתם רואים שדור דעה, דור שקיבלו את התורה, דור שאוכלים את המן, בגלל הדור שחיכו למשה רבינו 40 יום, לא היה דין ומשפט במשך 40 יום, רק איזה אנשים אמרו, איה משה, איפה זה משה? זה מספיק לעורר הערות, לעורר אנשים שכן, אתם צודחים, הוא אמר, הם יהיו כבר טעו בחשבון. בכלל, כדי כך שלא יהיה איזה אחד שיגיד, לא עוד חצי איזה שישה שעות, בוא נלך לשאול חור ואהרון, מה הולך? לא, כבר, זהו זה. נתנו את על עצמן, ומה עשית שטן הצליח? וזה נשאר לנו, שמדברים עליו עד היום, כדי להיזהר, שלא נעבור גם אנחנו לידי זה. רבותיי, אני אברך אתכם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, ושהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, ואל תשכחו דבר אחד, יותר, ואני שותף איתכם בזה, יותר ואנחנו רואים גזרות, קיצוצים, גזרות על בני ישיבות, גזרות על בני תורה, באמת, זה אומר לי שאנחנו לא רחוקים מהגאולה.
احنا لو رحوكين من הגאולה. احنا פשוט לא רחוקים מהגאולה. וצריך רבותיי לאות לסטן שאנחנו לא מייחסים חשיבות גדולה לכל מה שעולה. אנחנו צריכים להתחזק בלימוד התורה. ובעת השם נזכה כולנו. בעת השם שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו וירחם על עולם התורה בעזרת השם. שבעת השם יהיו בשורות טובות. שהקיצוצים ו... שיבעס את השם, הקדוש ברוך הוא יגיד לצרותינו די, והקדוש ברוך הוא יכניס מחשבות לממשלה בעזרת השם, שיגידו טוב, יאללה מספיק, כל הצער הזה שצערנו אותם, שבעזרת השם, שישבו ילמידו תורה, וככה בעזרת השם, כל אחד על מקומו יהיה בשלום, ושהשם ייתן לכם ברכה והצלחה מכל רצון. תודה רבה. תודה רבה. בשורות טובות, שהשם ישמור אתכם, כן ירצו. תודה רבה, תודה רבה, שבוע טוב. תודה רבה, מזל טוב על ה... תודה רבה. זהו? רבותיי, לאחר שסיימתי את השיעור, נזכרתי שלא נתתי תשובה מה הקשר בין פרשת כסיסה לפרשת עמלק. ממש, מה הקשר? אני אומר, עמלק זה העגל. מה הקשר? רבותיי, עלה לי רעיון יפה מאוד. מחצית השקל, מחצית זה ראשי תיבות וסופי תיבות מת. מה נשאר באמצע חצי? השקל, סופי תיבות של השני מילים, חוף למד, אלה השני מילים אותיות שבהם מסתיים השם של עמלק. רבותיי, התורה רוצה לרמוז לנו, על ידי מחצית השקל, על ידי חצי שאדם נותן, שזה צדקה, ועל ידי שאדם ממית עצמו על התורה, שזה מת, חצי מת, כשאדם ממית עצמו על התורה, וכשאדם נותן צדקה, חצי, שקל, הוא גורם שעמלק ימות. זה מחית עמלק. ועמלק זה עגל. עכשיו אתם מבינים, מכיוון רבותיי שלא המיתו עצמם על התורה וגם לא היה צדקה כי לא היו עניים, כל אחד היה עשיר. אז עכשיו שאין צדקה ואין מה לתת, לא היה בית המקדש, לא היה כלום, אז במקום רבותיי שאין מי לתת חצי השקל או אפילו פרוטה אחת לעני, אז לפחות שיהיו ממיתים את עצמם על התורה כדי לבטל את עמלק, כדי לבטל את העבוד הזרה. אבל מאחר וגם זה לא היה, אז נפלו. וזה רבותיי, לכן הייתה הקדמה, שמחצית השקל לסיפור של העגל. כדי לרמוז לנו, שבגלל זה, בגלל שחסר תורה, בעמל, עמלק כבר, עשו את העגל. צדקה לא הייתה כמו שהסברתי. כמה יש לימוד רבותיי, כמה יש לימוד שצריך, והיום צריך גם את הצדקה וגם הלימוד תורה, בעמל. למי שאני כמה אתה נותן. עכשיו אנחנו מבינים למה, המן שקל את השקלים, הוא רצה לרמוז מאחר ואין ביניהם לא תורה ולא צדקה, אז לא שווה לניחם. כי מחצית השקל, זה מזכיר לנו ביטול עמלק, ביטול העבודה זרה, הידי עמלה של תורה והידי השקלים. ומאחר ואין, אז זה הייתה הבעיה. בגלל שלא היה תורה, לא למדו תורה בעמל,
אז נהנו מסעודתו של תורה שעה, והגיע להם מה שהגיע להם. בעזרת השם, בזכות הלימוד התורה בעמל ובזכות הצדקה, נזכה בעזרת השם לתקן את עצמנו בעזרת השם. الحرب دابت بنتو نضوي العيالات صغرتو